אדם אחד הלך בתל אביב, צהרי היום, הוא רעב מת, נפשו ברעת התעטף, ברעב התעטף, כל הבטן שלו מתהפכת. הוא רעב, אתם יודעים שאתה רעב זה עוד איכשהו. אבל אם אתה רעב ואתה הולך ברחוב ואתה מריח עכשיו, עלה אשן באפו ויש בפיו תאכל גחלים בערו ממנו. יו, שוארמה! וואו, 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 שיפודים, שיחים, קבב. אתה הולך בעקבות הריח, וזה שואב אותך עד לחלות. ואתה רואה למעלה, חופשי, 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 חופשי. רק תוכל, אכול כפי אכולתך. ישר מה המחשבה הראשונה? אח שלי, אני נכנס, קופץ ראש. לא מעניין אותי מה יהיה, אני הולך עכשיו לדפוק פה לאפות, לא רואה בעיניים. אבל מחשבה שנייה אומרת לו, כשר, לא כשר, מה? לבדוק, כתוב כשר. כתוב כשר. בעיה לכתוב כשר? לא בעיה. רגע, השגחה של מי? זה משנה, תוכן, מה אתה גנוב, אתה רעב. זה פיקוח נפש. זה דורייתא. פיקוח נפש לוקח כל התורה כולה. אבל מחשבה שני יצר רבה אומר, יצר הטוב אומר לו, אח שלי, אתה יודע שזה יצר רע. אל תשמע לו, תבדוק אם זה כשר מספיק או לא. תתאפק. הוא שואל אותו, הוא אומר לו, עליי אחי, עליי, מה עליך? עליי כשר תאכל עליי, אחריותי. מה זה אחריותך? מה זה פה הגשגושים האלה? מי המשגיע? אני. אתה המשגיע? אפשר לאכול או אי אפשר לאכול? ודאי שלא. בואו ניקח שתי תסריטים. אחד, כבר אכל. לא התגבר על היצר הרע, תפסת את הלאפה, עשה מטען צינור, והשתבח שמו לעד, ירד עליו, עם כל המצוות הכלולות בה. אז תפסת פיתה וקרע אותה. הלך מפיתה לפיתה, ברוך השם, ינחו מחיל אל חיל, מאכילה קטנה לאכילה גדולה, כמו שכתוב בהלכה, נגרר, אכל, שבע ודשן. שני. השני נכנס, התפתה, הריח הרג אותו, אבל בסופו של דבר אמר, אין מצב. אני שמעתי שיעור, ואני יודע שזה חמור מאוד מאכלות אסורות, ומה כותב בעל התניא, שזה מהקליפות האלה, האסורות, הקשורות, וזה לא יוצא מליבו של האדם. לא אוכל! בואו ניקח את שני האנשים האלה, רבותיי. זה עלה לאוטובוס, וזה עלה לאוטובוס. זה שאכל, מה אומר לעצמו עכשיו כל הדרך? סמטומטם אני. שמה אכלתי? מה יש בארמה? מה יש בזה? חרדה. אחרי שאתה אוכל זה כבר, אתם יודעים, זה כבר לא. זה שלא אכל. מה מרגיש באוטובוס? אני לא יודע איך התגברתי על זה. אתה יודע איזה שוארמה היה שם? תורף. אללה, איזה בשר, אני אומר לך, יצא לי עיניי. לא יודע איך התגברתי. אתה יודע, על הצ'יפס יש אור בצבע אדום. זה בכלל נראה כאילו זה הגיע מהירח. איך התגברתי על הצ'יפס? והיה שם רמבה. והיה שם את הסלטים שאני אוהב. תגידו לי רבותיי, מי צודק? זה או זה? זה אומר איך התגברתי, וזה אומר איך לא התגברתי. זה הר גבוה וזה חוץ הערה. זה לפני מעשה, זה אחרי מעשה. אחרי מעשה אתה רואה שזה חרת. וצרסת מבין לך את המוח, אחרי שאכלת. זה כל הרעש. וזה שלא אכל, עדיין רואה את השוער מול העיניים והוא עדיין רעב. לא איך התגברתי, אז אני לא מאמין.